שלום חברים, כאורך הוועידה אני אומר לכם שזה הפאנל הכי מעניין. פאנל שבאמת אמור לתת לקהל שהוא מורכב בחלקו לפחות ממוזיקאים צעירים שרוצים לעשות את זה. אז יש פה באמת את מיטב אנשי התעשייה שחיים את עולם המוזיקה ואת תעשיית המוזיקה יום יום. ואני רוצה להציג אותם, אז נתחיל משמאלי, נועם פיינגולד, הבעלים של קבוצת הזאפה והמנהל האישי של שלמה ארצי. אורן גורביץ', שהוא הבעלים של חברת ההפקות ייצוג וניהול האמנים גורביץ'. גורביץ' מוזיקה והפקות בים בבעלות אורן גורביץ', שהיא חברה שעוסקת בייצוג ובניהול אמנים בתחום המוזיקה. במסגרת פעילותה מטפלת החברה בהפקת מופעים ובשיווק הופעות של אמנים מובילים במוזיקה הישראלית. בין המוזיקאים המיוצגים על ידי גורביץ', יהודה פוליקר, אביב גפן, ארז לברי, הבלקן ביטבוקס ועוד. נגיד שלום גם לאודי דבוש, מנכ"ל חברת פיסטוק לייצוג אמנים, ניהול והפקה אמנותית. אודי דבוש מנהל לצד רוני ארדיטי את חברת פיסטוק אמנים לייצוג מוזיקאים, המתמחה ביזמות והפקה אמנותית. בין אמני המשרד מצויים גם ריטה, אמיר בן עיון, קרולינה, אהובה עוזרי, אליעד, שי צברי. עוד מישהו שכחתי? יש. יורם גאון, כנסיית השכל. יורם גאון זה אומן צעיר. אומן מספר אחד, אגב. לצידו רותי מרום, שלום רותי. רותי היא בעלת משרד מיתוג ותקשורת עצמאי, אחת היחצניות, אחת מנשות יחסי הציבור, לא אומרים יחצניות, אחת מנשות יחסי הציבור הכי דומיננטיות בשוק המוזיקה בישראל. בין הלקוחות שרותי מטפלת בהם, לקוחות אנחנו אומרים, אז בעצם אמנים. חברים, אחים, אמנים, שלמה ארצי, הדג נחש, אהוד בנאי, אביתר בנאי, שלומי שבן, נינת טייב, התקווה 6, הפסטיגל, אסף אמדורסקי, חי הבדל, אריאל זילבר, שלומי ברכה, מאור כהן, יאלי סובול ועוד רבים וטובים. לאחרון חביב, יוסי מאירי, שהוא המנכ״ל ומייסד אתר Head Start, מה שלכאורה אמור לעזור מאוד דווקא לאומנים בתחילת הדרך, למרות שהוא גם עוזר לאומנים יותר מבוססים. עכשיו אסף אמדורסקי לדעתי עשה אצלך פרויקט, תכף אולי תדבר עליו כמה מילים. אתר Head Start, למי שלא מכיר, היא פלטפורמת מימון המונים עבור פרויקטים ויזמים יצירתיים. האתר עלה בסוף 2011 ותוך זמן קצר גויס בהצלחה פרויקט מימון ההמונים הראשון. מאז הגמתו גויסו ב-Head Start מעל 1,000 פרויקטים בסכום כולל של למעלה מ-40 מיליון שקל, שזה מאוד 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 מרשים. אז נתחיל באיזו שאלה ממש כללית. נועם. דבר אליי. נגיד בחור או בחורה צעירים נמצאים פה בקהל ורוצים להופיע בזאפה. מה עושים? תראה, קודם כל, יש הרבה מקומות להופיע בארץ. לא רק זאפה ולא רק ברבי, וכל מקום גם יש את התפקיד שלו. זאפה באמת נבנה כמקום שהוא יותר מיינסטרימי, והוא באמת מקבל יותר את האומנים המבושלים שמופיעים בזאפה. ויש אומנים שגם מתחילים מהזאפה, אבל זה כרוך בכל מיני דברים של להופיע פעם אחת בזאפה זה נחמד והכל, אבל באמת העניין של הזאפה שהוא מקום שהוא יוצר סיסטמטיות לאומנים. אומנים באים ומופיעים פעם בחודש או פעם בחודשיים. אנחנו פותחים עכשיו גם זאפה בחיפה, זאת אומרת שבאמת המועדונים מתפרסים להם ברחבי הארץ. ואני חושב שאומן צריך להתחיל להופיע איפה שהוא צריך להתחיל להופיע, ולא רק בשביל לסמן וי ולהגיד אני רוצה להופיע בזאפה או בברבי. זאת אומרת שהוא צריך לבוא מבושל למקום הזה, שהוא א' יכול למלא את המקום ולהביא קהל, ושיש לזה גם סוג של פולו-אפ שהוא יכול להתמיד ולהמשיך להופיע. מה זה מבושל? תראה, אומן שהעולם הזה משתנה כל הזמן. בדיוק הייתי מקודם, ישבתי פה בפאנל של אביב גפן ותמיר הירדני, שהיה מאוד מעניין ומרתק דרך אגב. ואומן שבשביל להתפתח היום במדינת ישראל יש כל כך הרבה תכנים וכל כך הרבה אומנים. ובאמת בשביל להצליח ולפרוץ קדימה, צריך להיות ייחודי.
ואנחנו רואים שבשנים האחרונות באמת מי שהצליח ולא הרבה הצליחו. זה מוזר, כי דווקא הפוך, יש כל כך הרבה תקשורת היום, וכל כך הרבה תחנות טלוויזיה, וכל כך הרבה תחנות רדיו ואינטרנט, ודווקא בתקופה שיש חשיפה כל כך גדולה, דווקא אנשים שמצליחים להתרומם הם מעטים. ואם תסתכלו בעשר שנים האחרונות, ממש אומנים בודדים הצליחו ממש לשבור את הרף הזה ולבוא נגיד למקום כמו זאפה או ברבי או לא משנה מה ולהיכנס לתוך הרוטינה הזאת של למלא הופעות. והניצחון של אומן קודם כל זה להיות ייחודי. ולמה הזכרתי את הפאנל מקודם? כי באמת הכוכב נולד ודה וויס וכל הדברים האלה הם עוד פלטפורמה לגילוי כישרונות, אבל אם אתה לא שפיץ, אם אתה לא מביא משהו שהוא אחר, אתה לא תצליח. ויש כמה דרכים להצליח, מי מרים אותך. זאת אומרת, חנן בן ארי עכשיו, גלגלצ הרימו אותו. והוא מגיע לזאפה, הוא מבושל. למה הוא מבושל? לא כי הוא צבר ניסיון, בגלל שהרדיו בישל אותו. הוא יצר סביבו דינמיקה שהוא מגיע להופעה ויש בז על האומן והוא ממלא הופעות. אני מקווה שזה ימשיך לו, זה ימשיך קדימה עם זה. ושזה לא יהיה גימיק של טוטים ושוט. ויש גם דרכים אחרות להצליח. אומנים פעם, כמו מוש בן ארי או כמו שוטי הנבואה, הצליחו כי הם תחנו את הארץ בהופעות. ולא היה אז פייסבוקים וכל הדברים האלה, זאת אומרת שבאמת אומנים עבדו קשה בשטח בשביל לבנות עוד ועוד רבדים, ונהיה בז סביב אומנים ודיבור ויחצני שטח. בעולם הזה היום מאוד השתנה. אז יש באמת כמה וכמה דרכים, זה יכול להיות אומן שפתאום כמו אליעד שמצליח דרך היוטיוב, וזה מרים אותו, והוא בונה לעצמו קהל יעד צעיר, ואני יכול פשוט להמשיך לדבר ככה, יבוא פה שעה. אז כמו שבאמת דיברת אליך, מגיע אומן יחסית מבושל, כשהוא כבר בא לפגוש את הזאפ, הוא כבר צריך להגיע יחסית מבושל. אני שואל פה את מנהלי האומנים, אודי, איך אתה, כלומר, איך זה עובד? זה אתה מזהה, אתה מחפש, או שהם צריכים לחפש אותך? איך באמת בחור פה, בחורה פה שרוצים להיות מוזיקאים, איך הם מגיעים לזה שיש להם מנהל? שאלה מופנית לשניכם, לשני המנהלים. אני אגיד לך, הרבה מאוד אומנים פונים אליי בשאלה הזאת, ומתקשרים ושולחים חומר ורוצים, ובאמת מגיעים, ואני משתדל לפגוש אותם. אני שומע גם לעתים, ולהסביר להם שבשביל להגיע היום אלינו רגע, שאנחנו נעשה את העבודה, הם צריכים לעבור דרך. וזה דרך שלפעמים לעשות אותה לבד, וזה גם דרך שבה הם צריכים באמת, אתה רואה את הניצוץ בעיניים אצלם הרבה פעמים, אם הם רוצים להגיע לשם או לא. זה לא, אנחנו בסך הכל זה פלטפורמה של הרבה מאוד יכולת להרים אותם למעלה, אבל זה גם תלוי, זה יחסים דו צדדיים. גם האומן, אני לא יכול להצביע פה עליו, אבל יש הרבה מאוד אומנים מוכשרים שהם לא מספיק רוצים כנראה, והם גם לא יגיעו. זאת אומרת, אנחנו נכנסים כמו כל דבר לעולם של שיש בו המון אפשרויות, וכל אחד גם צריך ביחד להביא את הצד שלו כדי, בהמשך למה שנועם אמר, אני יכול להגיד שבאמת העידן קצת השתנה. אני היום, כמו שהוא אמר, נגיד אליעד אצלי, או רותם כהן, שנגיד הרדיו פחות מחבק אותו. אבל הטירוף שיש סביבו, מבחינת מכירת כרטיסים, אני לא יודע כמה יודעים וכמה לא, הוא מדהים אותי. זאת אומרת, זה פשוט עבודה שהוא עשה, כמובן שאנחנו עזרנו לו ודחפנו ועשינו את כל מה שאנחנו כמשרד וכמנהלים יודעים לעשות, אבל הוא עבד מתחילת הדרך בנושא של האינטרנט, הפייסבוק, האינסטגרם, בצורה שהוא יצר לעצמו גל של מעריצים שהוא מדהים. זאת אומרת שמי שבא לראות אותו היום בהופעה לא מאמין בכלל שקיים דבר כזה כדוגמה. אבל להבדיל אלף הבדלים, אני חושב שזה גם היום התקשורת והרדיו וגל גלץ, אני לא יודע מה היה בפאנל הקודם, אני לא הייתי, אבל יש להם השפעה לא פחותה. ואני אספר סיפור דווקא שלי קרה,
בשנת 2008 עם זמר קצר, קטנצ'י כזה, שהגיע אליי. בעצם המנהלת שלו הגיעה, שכולם מכירים אותה, קוראים לה רונית ארבל, וקוראים לו אייל גולן, והוא הגיע אליי בשנת 2008. שהמוזיקה המזרחית אז באותה תקופה לא הייתה מי יודע מה משהו, והרדיו לא בדיוק השמיע אותה יותר מדי. וישבנו רונית ואני, והוא אמר, אני חייב, אני רוצה לעשות מופע גדול, וזה וזה. ואמרתי לו, אין בעיה, בוא נעשה מופע גדול. עוד אני זוכר שגם פניתי לכל משרדי הכרטיסים בארץ בערך, אף אחד לא רצה ללכת איתי. אני רוצה להסביר למי שלא יודע, כאילו הרבה פעמים משרד כרטיסים נותן לך כסף על מנת שתוכל להרים הפקה לאותו אומן כזה או אחר, כי מדובר פה לא בשקל או שתיים, באומן צעיר, אלא באומן שהוא טיפה יותר גדול. ובסוף הגיע משרד כרטיסים מסוים ואמר, אתה יודע מה, אני רציתי לעשות קיסריה אגב, לאייל גולן, נראה לי ראוי. ואומרו לי, אם נגיד לי, נפלת על הראש, מה יש לך? חסר לך מה לעשות בחיים? בסוף, פה מאון לאון, עשינו היכל התרבות. ופרסמנו את הזה, אני חושב שאחרי מספר ימים היה טירוף, נגמרו הכרטיסים, וככה, לקחנו את היום שלפני, כי גם צילמנו את זה, ולקחנו יום הקמה לפני, ותתי ותתה, יומיים סולד אאוט, ומשמה, אני רוצה להגיד משהו משמעותי לגבי התעשייה, ומשמה נפרצה איזושהי דרך בעצם לכל הזמר המזרחי, שפתאום קיבל איזושהי במה אמיתית וראויה בעיניי, כן? שהרדיו גם לא יכול להתעלם ממנה יותר. זאת אומרת, שאני חוזר להתחלה של האומן הצעיר, זאת אומרת, צריך לרצות, צריך להיות שם. זה לא משנה אם אתה קטן, גדול, הרבה פעמים חושבים שכאילו אומנים שכבר הם מוכרים, אז יותר קל להם. בקיצור, מי שמאמין לא מפחד. כן, בדיוק. אורן, אני רוצה להחזיר לך את השאלה ולדון באמת בבחור הצעיר או בחורה הצעירה שרוצים לפרוץ. עכשיו, אני, יש כל מי שבתעשיות מכיר את הביטוי הזה שתגלו אותי, בואו, שמישהו יגלה אותי. יש דבר כזה היום בכלל, דבר כזה, מגלים אותך? יש איזשהו סוג של מנהל אומנים שמגלה מישהו, שמשקיע בו, שאומר, בוא, אני אשים עליך עכשיו מיליון שקל, אתה נראה לי אחלה בחור, אני אהפוך אותך להיות כוכב? פחות בז'אנר שלנו, אולי במזרחי, ומההיכרות הקצרה שלך. אני אמשיך את מה שיהודי אמר, וסיפור גם קצר, פחות דרמטי. הלכתי ברחוב עם אומן בכיר לפני איזה 10-15 שנה, וניגש אליו ילד, איך עושים את זה? באתי מהפריפריה, איך פורצים. לכאורה היום כאילו השיטות הן אחרות, יוטיוב ודיגיטלי וכולי וכולי, והוא עבר משפט שתקף גם היום. תופיע, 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 ועוד פעם תופיע, ועוד פעם תופיע. תופיע מול שלושה אנשים, תופיע מול החברים שלך, תופיע בבית ספר שלך. הפלטפורמות, הריבוי ערוצים, יש לו יתרונות, כבר מה שנועם אמר גם יש לו חסרונות. השוק מצד אחד הצטמצם מבחינת אופציות של קהלים, כי יש הרבה יותר ז'אנרים, אז כל ז'אנר לוקח אליו קהל, ויש הרבה יותר אנשים מוכשרים, המדינה הזאת גדלה, המדינה הזאת יש בה כישרונות, אין תחליף לעבודה. לבוא היום ולהגיד לך שאני כמנהל אומנים, וזה אני אתחבר למה שיהודי אומר, שאני מאתר מישהו ואומר לו אני אעשה אותך, זה נראה לי תלוש מהמציאות, זה סרטים של המרגנים של פעם שיוצרים כוכבים, זה לא משהו שאני מכיר. עבודה. רותי, קודם כל תרגישו חופשי להתפרץ אחד לדברי השני, גם אתם, כן, אנחנו נורא פה, מה שפאנל נורא מנומס, אנחנו פחות אנשים מנומסים ביום יום, לא? כן, עושים מכבוד. רותי, קודם כל, את אשת יחסי ציבור, לא הרבה אנשים מבינים מה זה אומר. אני אשמח קודם כל שתסבירי מה זה המקצוע המוזר הזה, אשת יחסי ציבור, וגם השאלה, ההמשך של השאלה זה בעצם, מה הקהל הזה שיושב פה ואין לו את הכסף לזכור את שירותיה של רותי מרום, בינתיים, אולי בעתיד הוא יהיה, אבל בינתיים כנראה שאין. מדי פעם אני עושה פרו בונו. זהו. מה הם יכולים לעשות כדי בכל זאת
לנסות להגיע לאיזשהו פרונט בעיתון, במדיות, מה עושים? אז קודם כל תודה על השאלה, כי יש לי הזדמנות סוף סוף להגיד, ונראה לי שכמה מהקולגות שלי פה יסכימו, המושג הזה יחצנית או יחצן, גם הסאונד הזה של חווץ, זאת אומרת, כל הדבר הזה, עם כל המטענים שזה מגיע משנים, זו טעות איומה. עצם המילה יחסי ציבור, אנחנו לא מתעסקים עם ציבור, אנחנו מתעסקים עם תקשורת. לכן בצד יש שיגידו פלצני, אני שיניתי את הלוגו, ואני מנסה להתעקש כמה שאני יכולה להגיד, כמו שאומר, מיתוג, תקשורת, כי זה באמת העבודה שלי, ולא יחסי ציבור. אני למעשה לא מגיעה לציבור, אני למעשה מגיעה לצינורות שאמורים להגיע אל הציבור. אז זה קודם כל ברמת ההגדרה, וזה מה שנורא מבלבל לדעתי, כמה שזה רק מושג, יש בזה משהו שמאוד מבלבל. ברגע שאומרים למישהו, אני אעזור לך למתג את עצמך, ואני אעזור לך להגיע לתקשורת, כבר בתוך המותג יותר קל להבין מה העבודה שלי. זה קודם כל. תראה. נגיד, מה את עושה? בכוונה אני רוצה. מה את עושה עבור שלמה ארצי? כתוב פה שאת אשת יחסי ציבור של שלמה ארצי. אז אני אשמח דווקא לא לקחת את שלמה ארצי בתור דוגמה. דווקא אני אקח את שלמה ארצי בתור דוגמה. אתה תיקח אותו. אני חושב שאני ורותי עובדים קשה מאוד עם שלמה ארצי. אז רגע, אז אל תתפרץ לי הדברים, סליחה, רק התחלתי. אפשר להתפרץ, מה, למה לא? אתה תבין, אתם עובדים ביחד ויש לך פרוטקציה, לא מקובל. אז למה אני אומרת לא שלמה ארצי? כי אחד הדברים שאני נורא אוהבת לשמוע, וזה אמיתי שאני מציגה את עצמי, בין אם זה בכנס מחזור, לא אנשים מהתעשייה, ואני מגלים בסופו של דבר שאני גם עובדת עם שלמה ארצי, התגובה המיידית היא כזאת. תביא כרטיסים לזאפה. אחרי, רגע אחד אחרי, או שאבא שלי היה איתו בצבא ותמסרי לו שהוא נורא אוהב אותו, והוא בטוח זוכר אותו מהמילואים. התגובה הראשונית היא, מה, שלמה צריך לזה ציבור? נו בחייך, החיים שלך קלים, את לא צריכה לעשות שום דבר, זה שלמה ארצי. זהו שלא. אז התשובה שלי לדבר הזה, אני עם שלמה קודם כל 14 שנה, אני תמיד אומר, תראו, אם אני אחרי 14 שנה עם אומן, אנשים אומרים עדיין, מה, אני צריך לעשות ציבור? סימה שאני עושה את עבודתי נאמנה. כי אם מישהו היה אומר, זה את? באמת טעינו, מי שם עומד מאחורי ומכוון את הכל. אז כבר זה בעייתי, מישהו שואל, רגע, מי עושה את יחסי ציבור? זאת שאלה שמראה משהו לא מי יודע מה. ואז החלק השני של התשובה שלי זה קוקה-קולה. כולם מכירים, כולם שותים בכל היקום. מישהו ראה פעם, קיץ, חורף, סבא, אביב, שקוקה-קולה לא פרסמו, לא המשיכו להוציא מוצרים חדשים, לא כל הזמן משנים את הקו ואת הגישה ונצמדים לרוח הזמן, לא. כלומר שגם קוקה-קולה מבינה שברגע שהתרפא, או אפל, אם רוצים לקחת דוגמה, כי מבחינתי שלמה ארצי זה אפל, אם רוצים לקחת דוגמה, אסור להפסיק אף פעם, ודווקא החוכמה היא שאתה מקבל מותג, אני קיבלתי את שלמה ארצי, כבר שלמה ארצי, לכן פחדתי שתקח אותו כדוגמה, זה לשמר. שזה למה אני אומרת פחות רוצה לנהל את הדיון, כי באמת הדיון של פה זה אומן מתחיל. יש תורה בפני עצמה שכיצד משמרים אומן מיתוגו, מעמדו, זה אופרה אחרת לגמרי, אולי שייכת לפאנל אחר. אני דווקא רוצה לדבר, הסיבה לשמה התכנסנו, כי זה הרבה יותר מתסכל וחמור. מבחינת ה... מה עושים? מאיפה אני הולך ומתחיל? בשנים האחרונות, אני לא יודעת אם הקולגות שנתקלו בזה, הרבה אומנים צעירים מגיעים אליי ואומרים, כל מי שדיברתי איתו אמר לי שדבר ראשון שאני צריך לעשות זה לקחת יחצן. לכאורה אני הורה ברגל של עצמי כי זה פרנסה וזה אחלה, אבל זו טעות איומה. אני פה מצטרפת לשני הקולגות שלי, וזאת התשובה, אבל אני אחזור רגע לתחום שלי. התפיסה הזאת של הכי חשוב שיראו מה שאני עושה, היא תפיסה איומה ובעתי מחבלת בכל אחד מאותם אומנים צעירים ששואפים להגיע למשהו. קודם כל, אני סליחה לקלישאות שיבואו עכשיו, אבל התעשייה הזאת קיימת בעצם לא רק בישראל, זאת אומרת בעולם, מאות השנים, וזה מוכיח את עצמו כל פעם חדש. לעשות, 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 לעשות. עכשיו לעשות, זה כמובן להופיע, אבל לפני ההופעה, חומרים, חברים, תכתבו שירים, אתם לא יודעים לכתוב, תחפשו שירים, תצמדו למישהו שעובד יחד איתכם. בעיניי הדבר הראשון שאומן צריך לעשות לפני שבכלל הגענו לפאנל האדיר הזה, זה קודם כל למצוא את הקול הפנימי שלו. אני מחזקת אותך על העניין של הייחוד. מי אתה? מה אתה? מגיעים אל האומנים, תקשיבו, אני צריכה לנסח להם מי הם. אני שואלת אתם שאלות פשוטות כמו, מה אתה רוצה? שכולם ידעו, מה זה שכולם ידעו? מה אתה רוצה בתוכך? מה? אמירה, מה אמירה? מאיפה באת? למה? עכשיו, כל מה שאני מדברת, אגב, לא נוגע לעולם הפופ והים תיכוני. אני פחות מתמחה בו, פחות מכירה אותו, יש שם חוקים אחרים לגמרי, אז אני לא רוצה להתיימר להבין בו ולתת טיפים. אני מדברת על מה שנקרא
אומנים יוצרים, אוקיי? הקהל שלנו זה אומנים יוצרים. ברור, לא, גם פופסי יוצרים. הכוונה היא, האלה... גם אצלהם יש אומנים יוצרים. לא. שדעת, העולם הזה קצת... אני דווקא... רק תן לי לחדד, כי... לא, אני אתפרץ סתם. תתפרץ, אני רוצה קצת אש על הבמה. הפופ זה סיפור אחר, כי פופ הרבה מהדברים שאני הולכת להגיד, לא מתאימים, לא נכונים, נהפוך הוא. לזה התכוונתי, לא שאנשים האלה יוצרים. עכשיו, מה אני עושה? מאוד פשוט, מגיע אליי אומן. דבר ראשון, אני, לפני שאני מדברת איתם, הרבה פעמים מתקשרים אומנים צעירים, אני אומרת להם, תקשיבו, לא מעניין אותי מי, מה, מי, כמה, שלח לי לשמוע. בסוף זה מוזיקה. אני משתדלת, עם השנים זה נהיה קצת יותר קשה, לשמוע כל מה שמגיע. תמיד יש את החשש הזה שתאבד את הביטלס הבא, או את השלמה ארצי הבא, או את אריק איינשטיין הבא, או מר אריאל הבא. תמיד יש את החשש הזה, דווקא זה יהיה הדבר. אז אתה מנסה להקשיב. עכשיו, כמו כל אדם, וכמו אנשי הפלייליסט, וכמו כל אחד, אני שומעת, יש לי טעם, יש לי ניסיון, יש לי דעה, או שתופס אותי או שלא. הרבה אנשים אומרים לי, את יכולה להמליץ על יחצן? אני אומרת, תשמעו, כולנו טובים, אבל יש ז'אנרים, יש התמחויות, יש סגנון. לכו, תיפגשו, תדברו, אתם כבר תרגישו את זה קורה. עכשיו, אני יכולה לדבר לנצח, אז תעצור אותי. חוטי, אני, לפני שאנחנו עוברים ליוסי, אני רוצה לשאול, לפני שאנחנו עוברים ליוסי, כי אתה בעצם סוג של תשובה, למרות שלא בדיוק, אבל מה... מה החבר'ה הצעירים שרוצים להוציא אלבום יכולים לעשות? יש לי, אני יושב בבית, יש לי 10 שירים שכתבתי, אני עם הגיטרה שלי, ארגנתי הרכב עם 3-4 חברים, הנה ראינו פה בחוץ הרכבים מעולים של אחלה חבר'ה שמופיעים, מה הצעד הבא? אני רוצה קצר, כל אחד שייתן את ה... רותי, כבר התחלת פה במרוץ. רותי. קצר, אבל כל אחד זה... מה הצעד הבא? יש לי להקה, יש לי 10 שירים, אפילו הקלטתי אותם באולפן לביתי, קניתי פרוטוס. אוקיי, אני אעשה את זה קטן. א', זה נורא קשור לסגנון, קשה לי לתת לך טיפ כזה כללי, כי זה נורא קשור לסגנון המוזיקה שאתה עושה. בגדול, דברים נאמרו פה, רשת, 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 פייסבוקים, יוטיוב, כל הפטנטים, כל ההמצאות, ולגייס מעגל, אפילו חברים מהצבא והמתיכון קרוב, אנשים שזה בלב שלהם, בדם שלהם, אתם לא תוכלו לעשות את זה לבד, ואתם לא יכולים להגיע אלינו לפני, כמו שנועם אמרתי, תתבשלו. אתם צריכים פשוט למצוא את, אפילו את הבן אדם האחד, הוא יכול להיות שוב, החבר שלנו באוניברסיטה, הוא לא צריך להיות מנהל גדול, מישהו שילך איתכם, מישהו לגייס את הדבר הזה, שאתה יודע, 10 אנשים, 15 איש, להתחיל לרוץ, זה הכי קצר שיש לי, אחרי זה נרחיב. תראה, אף אחד בשנים האחרונות לחפש איזה להקה מגניבה, שעלתה כלפי מעלה והצליחה, אני רואה עכשיו את ג'יין בורדו שהם מאוד הצליחו, ואני חושב שההצלחה שלהם היה בחור בשם גלעד, שגם היה מנהל הצגה של עברי, ומאוד ימין בהם, ועבד איתם, וחרש איתם, והופיע איתם, ועבד על זה ברשתות החברתיות, ובסופו של דבר גם בחורה ידעת לשיר. והחומרים היו כיפים ונעימים, וזה היה משהו שהוא מחוץ לקופסה. אגב, ג'יין בורדו, אני לא יודע אם אתה זוכר, נועם, לפני שנה וחצי, הם באמת הופיעו באוזן בר עם 15 איש, כלומר זה ממש, תוך שנה וחצי, זה פשוט נהיה... ואותם 15 איש הופכים להיות 30 וכן הלאה, שהולכים להיות שגרירים מטורפים, ולמחרת היום הם באים לאוניברסיטה או לעבודה, אומרים, תשמע, אח שלי, ראיתי אתמול הופעה? לא, אתה לא מאמין. לא ידעתי, במקרה נתקלתי, חבר לקח אותי, זה נשמע אבסורד, אבל חבר'ה, אנחנו מדינה קטנה, תנצלו את זה. לפני למעלה מחצי שנה, הם הגיעו להדסטארט, ובהדסטארט הם קיבלו את האמון של אותם 30, 15, 20, 100, והם הגיעו ל-750 איש ששמו עליהם כסף להוציא את האלבום הראשון שלהם. הם התחילו והקליטו את האלבום הראשון שלהם דרך הקהל. הקהל הוא זה שאהב אותם, הקהל הוא זה שהחזיר להם את האהבה על זה שהוא קנה את האלבום לפני שהוא יצא, וההתפוצצות הגדולה שלהם הייתה אחרי שהם שימו את הגיוס בצארט ועברו לפלייליסט ישר לגלגלצ. אומנים מצליחים בסוף מקהל, זה נראה לי הקונספט. תכף אני אגיד את זה. בית הבובות בזמנו עשו, הגיעו ודרך הדרום אמריקה שלהם, דרך כל הטיולים שלהם ודרך הבאז שהם בנו, וחברים שיש להם מסביב, התפוצץ. אני זוכר שהגיעו, ניהלתי את קאמלו תל אביב הקטן, באו לי אמיר ואיתי, שהם רוצים להופיע ויש להם חברים, ותוך דקה זה היה מפורק, כל מופע היה מפורק. שלומי שבן מספר עד היום את הסיפורים המיתולוגיים שהוא ואבא שלו קנאה כי לא היה לו רישיון, נוסעים, מופיעים על גבול התחנות דלק,
שלומי שבאל אומרים כאב פילרמונית והנגרים וקיסריות, האיש הזה אימה בתור נהג ואימא בתור הבוקרית שלו אגב. ומירי בן יוסף. נכון, אבל נדבר את השלב לפני מירי. אוקיי. שלב לפני מירי, אפרופו להתבשל ולהגיע. אבא שלו נהג, אימא בוקרית, והוא מופיע במקומות שאלוהים יודע. קודם כל אני המצאתי לו את הפסטיבל בשביל שיוציא. בואו נתחיל. נכון, פסטיבל הפסנתר לגמרי. אני המצאתי לו פסטיבל שלם בשביל האיש הזה, ואני צוחק. אורן, יש לך משהו להוסיף? אני רוצה להגיד, תשמע, בכדורגל לפעמים יש שחקנים מוכשרים שאומרים, הוא יהיה הכוכב הבא בנוער ומפקיע גולים, ובסוף הוא מגיע לבוגרים והוא מתפייד. העניין פה זה עניין של אופי, ואני עובד עם שלמה ארצי, הוא עובד עם יהודה פוליקר, הוא עובד עם ריטה, רותי עובד עם כולם, ואנחנו רואים אנשים שהם בכל זאת עשו משהו במוזיקה הישראלית, כל אחד וכבודו במקום המונח, והם רעבים, הם קמים בבוקר והם רעבים להצליח. הם קמים בבוקר והם מתרגשים ללכת לאולפן. הם קמים בבוקר והם מחפשים את השיר שמתחבר אליהם, שמתחבר לקהל. ואנחנו רואים שהאומנים האלה הם כבר נהיו דינוזאורים, זה בזכות הרעב שלהם. ואני ורותי עכשיו חווים את שלמה ארצי שהוציא עכשיו אלבום חדש, שאנחנו צמודים אליו כבר 4 שנים מהאלבום הזה. זה חתיכת לידה, אלבום של שלמה ארצי, ואנחנו רואים את הרעב שהבן אדם נמצא בשביל שהאלבום יצא ובשביל שהאלבום יצליח, בשביל שאנשים יתרגשו מהשירים, אנשים יתחברו לשירים, ואיזה סינגל להוציא, כמו בחור בן 20. ואני חושב שבסופו של דבר, בשביל להצליח לאורך זמן, ולזה לפעמים אומרים שאומנים ותיקים, הם פתאום נעלמים, ורק הצעירים מצליחים וכל הסיפורים שהיו גם בזמן האחרון, לצערי הרב גבי שושן זיכרונו לברכה, שזו הדוגמה העצובה ביותר, בסופו של דבר זה עניין של אופי, של רצון, ומאוד חשוב האנשים שסובבים אותך. אומן הוא אמן, הוא צריך תמיכה רגשית, נפשית, בשביל להצליח, ואני ממליץ לכל אומן צעיר שרוצה להתחיל ולהצליח ולדחוף קדימה, שיהיה לו גב. הגב הוא לא כלכלי עכשיו ודברים כאלה, הגב הוא רגשי. אנשים שיתמכו בו ויאמינו בו, וככה זה הדרך שאפשר לפרוס את תקרת הזכוכית הזאת שבמדינה הקטנה שלנו. אני רק יוסיף, אופי, רצון וכישרון שרותי אמרה, כבלי זה שום דבר לא שווה, ועדיין כל מה שאנחנו אומרים זה יפה להגיד זה על הבמה, בחיים גם יש כמו בכל תחום טיימינג ומזל, לפעמים כאילו על הנייר הכל אמור לקרות, ואנחנו עובדים עם פרויקטים שהכל, כל מה שהתארנו עכשיו קרה וזה לא קרה, וזה חוסר מזל. רגע, שנייה, אני רק רוצה, כי באמת זה נורא חשוב לאנשים, העניין הזה של הגב הרגשי, אני אגיד לכם, גם כשפונים אליי אומנים, אם כשפונה אל האומן עצמו, אני מדברת דווקא על אומנים צעירים, זה מצב של מבוכה, כי מה אני עכשיו אגיד לו את הדברים בצורה ברורה וזה, ואני אומרת מה, ועכשיו אני אהיה גם מנהלת שלו, וגם המפיקה שלו, וגם אצלך להמליץ לו על בוקרים, ואחרי זה להגיד לו איך עושים זה וזה, ואני מודה, זה גדול עלינו, על רובנו. אבל כשמתקשר אליי מישהו, בחור שאני לא מכירה, גם צעיר, ואומר, תקשיבי, אני עובד עם, ושולח לי מסודר מייל, ואתה מרגיש כבר, יש לך איזה מין הקלה, אוקיי, יש פה משהו שכבר עבר איזשהו תהליך, יש פה איזושהי הבנה. נורא חשוב להשתבין. אני רוצה להגיד עוד משהו חשוב. רצוי, אשר. ביטנסקי. אשר, אתה בכלל, תעלה פה, אתה... האיש הזה יכול ללמד את כולנו, כולל כל מי שיושב פה. אשר, אתה מוזמן, אתה. כל הדברים הנפלאים שנאמרים, ושאני מסכים עם הכל, שכחנו להגיד שיש הרבה יותר אומנים נפלאים, חרוצים, מלאי תשוקה, עם מוזיקה נהדרת שהמזל לא פגש אותם. אז... אני אשמח להתייחס לזה. והעולם של היום מאפשר לכולם הזדמנות להתקיים כאומנים למשכי זמן הרבה יותר גדולים מאשר בעבר, בזכות ההתפתחויות הטכנולוגיות ועלויות ההפקה הנמוכות. אז הצלחה, קודם כל, זה להיות, לנסות, לכתוב, להקליט ולהמשיך. ו-
וההצלחה שמאגהדת ומאפשרת לאנשים כמו האנשים הנפלאים שיושבים על הבמה ולפעמים גם לי להיות חלק ממנה, היא באמת הצלחה עצומה שבשבילה חייבים גם את רכיב המזל. אז כל מי שיש לו תשוקה, אל תחשבו שאין לכם תשוקה. בצור, צריך לחזור להתפלל. אני רוצה לדבר על המזל. רגע, אני רוצה לשאול. על המזל, בגלל שהוא אמר. אריאלה צריכה להתקשר. על המזל, ואז אנחנו צריכים להגיע אני רק רוצה להציג את אשר ביטנסקי. אשר ביטנסקי, כמובן. אשר ביטנסקי הוא אחד מ... מדובר במיתוס. בן אדם שגידל הרבה מאוד אומנים בישראל, ותמך בהרבה מאוד אומנים בישראל, וגם שיגר את אחינועם ניני לחול, ועשה את כל ההצלחה בחוץ לארץ. בפאנל הבא הוא מי שרוצה לשמוע אותו, אז בפאנל הבא תן לי בבקשה רק על המזל, כי זה עלול להטות. זה נכון, בכל דבר בחיים צריך מזל, אבל אני מבקשת להתייחס למילה הזאת בערבון מוגבל, ואני אסביר. כי העניין של המזל בסופו של דבר זה מין קרמה שמסתובבת. אני חושב שאולי לזה התכוונת אשר. כי העניין של המזל טוב, אז אין לי מזל. יש אומנים, ואפילו רבים, אני בכלל פיתחתי תיאוריה אחרי 25 שנה, שלפני עשור לא באמת אפשר להגיד על אומן שאוקיי, הוא יצטרף למצבת האומנים בישראל או בעולם. כי אלבום הראשון יכול להצליח, או אלבום הראשון יכול לא להצליח. העניין של מזל הוא גבולי, כי המזל הוא מתי מתלבש עליך. יש אומנים וסיפורים, אתה יודע, זה כבר מיתולוגיות, אהוד בנאי, אהוד בנאי כמו שאומר שהיא הכישרון היה, החריצות הייתה, התשוקה הייתה, אבל הוא לא נכנע. האיש הזה הופיע בתור טרובדור, בסאבוים בלונדון, שאבא שלו אמר לו, זה לא סיפור שלי, זה היה בכתבות כבר, אמר לו, תראה את כל הבני דודים, ומה קורה איתך? הוא כבר היה בן 30 פלוס. כל אדם נורמלי, שפוי, שיושב פה, הוא אומר, די, משפחה, ילדים, זה השלב הבא. אבל לא, גם ברי סחרוף, כולם אוהבים להגיד, ברי זה ברי. ברי, הפריצה הגדולה הייתה בסביבות 40. הוא לא עצר לרגע וגם לא שינה סגנון. לא אמר, עכשיו עושים היפ-הופ, עושים זה, אני אגיע. אני אתן דוגמה שקרובה לליבי, זה דודו טסה. לחלוטין. אני רוצה להגיד משהו ב... גם סבלימין על הגב. לא, דודו טסה, אבל זה בן אדם שגילו אותו בגיל צעיר, והוא היה זמיר, ואחרי זה הוא היה נגן גיטרה אצל יצפן, והוא הוציא להיט פה ולהיט שם, ולא הביא קהל הופעות. הוא היה מופיע עם 40 איש, 50 איש, וזה פתאום זה קרה וזה נדלק. והוא לא נכנע לרגע ולא שינה סגנון. הצבא המון. זה לרוב קורה עם כולם, אבל מה שרציתי להגיד וזה חשוב, הרבה פעמים אנשים מחפשים קיצורי דרך, האומנים הצעירים. והיום הקיצורי דרך, בגלל שהוא, אבא שלו עובד בתוכנית רשת, בקשת, באיזה, הוא נכנס להישרדות, הוא היה באח הגדול. רגע, אנחנו נגיע לנושא הזה. זה נושא מרכזי. אני רוצה אבל להגיד דבר אחד חשוב. צריך להבין. הרבה דברים חשובים. שנייה. נראה לך שאני סתם פה, עומד על הזה? כן. אמרת לנו להתפועל. אמיליו, אל תתערב. צריך לזכור שבסופו של דבר, אמן הוא לא רק שר, הוא לא רק כותב. הוא לא רק מלחין, הוא גם האדם שעומד על במה. והאדם שעומד על במה, היו מספיק זמרים שהוציאו לעתים מטורפים, ושזה הגיע להופעות, הם נכבו. כי בסופו של דבר, אמן זה בן אדם שעומד על במה מול קהל, שקהל צריך לאהוב אותו, להתחבר אליו, להתרגש ממנו, וצריך את הבגלה הזה על הראש, בשביל לעשות את הדינמיקה הזאת. אני היום עומד על במה, וזה לא משהו שהוא טבעי לי. נלחץ קצת לפני, התכואב קצת הבטן לפני, עולה על במה, זה משהו שאתה צריך להתמודד איתו, ולהתמודד עם לחצים, ולהתמודד עם, אני מדבר על זמרים שעולים חולים לבמה, או עם ארבעה אנשים בקהל. עם ארבעה אנשים בקהל. אתה יודע כמה יש להם חרדות. לא אמרנו את המילה שלמה ארצי, אז נגיד אותו עוד פעם. כן? כן. בצוותא בכל זאת הוא הופיע מול 70 איש, 40 איש, 30 איש. ובקיבוצים עם אצ'יב נוסעים ואוספים, כאילו נוסעים אל האנשים הביתה, אוספים אחד אחד. ותקופה שהגדולים היו פוליקר, מתי כספים וכל הזה, והוא נלחם מאוד מאוד קשה בשביל להגיע לפוזיציה שלו. אנחנו רוצים להגיד שלום לחברנו יוסי מאירי, מה שלומך? טוב. אז באמת אתה מנהל איזושהי פלטפורמה שהיא קצת מוזרה לפעמים. כלומר, למה היא מוזרה? כי אני זוכר שכשהדבר הזה קם והיו אומנים שרצו ואמרו, רגע, זה פדיחה. זה פדיחה בשבילי עכשיו לבוא ל-Head Start ולבקש מהקהל. אני חושב שהראשון שעשה את זה היה דיוויד ברוזה, אם אני לא טועה. הראשון בישראל שעשה את זה היה דיוויד ברוזה, וזה היה... פתאום היה איזה מהלך מדליק. איך אתה רואה בעצם... בשתי הזוויות השונות, אחת זה אומנים מבוססים כמו לדוגמה אסף עמדורסקי שרותי כאמור עובד איתו צמוד ועשה אצלך עכשיו פרויקט, מצד שני מישהו פה בקהל שרוצה לעשות Head Start, מה הסיכוי שלו בכלל שמישהו ישים עליו כסף? אז קודם כל, אולי חלקכם חשבתם שאני
לא יסכים עם החבר'ה בפאנל, אבל אני מסכים, ותכף אני אגיד, מסכים כמעט כל מה שאמרתם לגבי העבודה, תכף אני אגיד למה. קודם כל קצת מספרים, הצעת קמה ב-2011, שנה ראשונה של גיוסים הסתכמה ב-2012 ב-1.7 מיליון שקל, 2013 ב-4.5. אתה לא מדבר על המספרים הגדולים, אני מדבר, אתה מדבר על המספרים הקטנים, איך, מי פה זמר בקהל? אז בוא נלך רגע. מי, הנה, תסתכל. איך, נגיד, הבחור הזה, עכשיו מעלה הדסטארט, מה קורה שם? אז אני אומר משהו אחר. בסוף, בשנתיים האחרונות, 7 מיליון שקל גויסו מהקהל אליכם, לאומנים צעירים. בסדר? למעלה מ-150 זמרים גייסו בהצלחה. אני רגע רוצה לשאול, אגב, זה רק 50% מהצלחה. מי הבן אדם? הרי בסופו של דבר, נגיד סתם לצורך העניין, אם אני דיוויד ברוזה, ואני אומר לקהל שלי, תיכנסו... אבל הדסטארט לא, האומנים שהתחילו בהדסטארט לא התחילו מאלמזור ומדיוויד ברוזה. מי הבן אדם הרגיל? הבן אדם משתמש קצה, אבא שלי, אמא שלי, דודה שלי, שנכנס להדסטארט ומחפש אותו כדי לשים עליו כסף. יש מלא. קודם כל, החתך גילאים הוא 35-45, זה המיין של הקהל של הדסטארט, ומשם זה החתך הבא הגדול זה 45-55, כך שאנחנו מדברים על האוכלוסייה היותר מבוססת, והקהל בשבילכם זה קודם כל להתחיל. ולמה דיברו בקודם על לעבוד, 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 להופיע, להופיע, להופיע? חנן בנרי. אז גם כן, גייס בהצעת את האלבום שלו, עוד לפני שבכלל הסינגל הראשון שלו היה ברדיו, והוא הופיע מול 5 אנשים בכל מקום, ואחרי זה הוא הופיע מול 10 אנשים, ומול אותם 10 אנשים, הוא פשוט אמר להם, חבר'ה, יש לי תוך כדי שהופעה, יש לי פרויקט עכשיו בהצעת, תיכנסו רגע מהנעת שלכם, תראו, הנה, זה האלבום שלי, מה שאתם שומעים, אתם יכולים לקנות אותו עכשיו, לפני שאני בכלל מקליט אותו ומוציא אותו להביא. כמה כסף הוא גייס? 120,000 שקל. למעלה מ-700 איש. כלומר, כל אחד שם סכום צנוע יחסית. נכון, תמיד. ממוצע הגיוס בהצרט הוא 45,000 שקלים, וממוצע התמיכה בהצרט הוא 170 שקלים. יש זמן מוגבל, נכון? תמיד, תמיד, תמיד. זה משהו שהוא מנדטורי אצלנו, גם הזמן וגם הסכום לא משתנה, גם אם היזם ירצה להפוך את העולם. הזמן זה זמן קצוב, והכסף הוא כסף שהוא מחליט עליו מראש, והוא חייב להגיע אליו. אם הוא לא מגיע אליו, הכסף לא מגיע ליזם, הוא גם לא נלקח מהתומכים. תספר לי קצת בבקשה על החוויה עם אסף עמדורסקי, כלומר, כשאומן בסדר גודל של אסף עמדורסקי מגיע לעץ, א', למה הוא מגיע אליך? למה הוא צריך אותך? שוב, התחלתי ואמרתי שזה לא התחיל משם, זה לא התחיל לא מהאלמזור ולא מהיה קורם ולא מאסף עמדורסקי, זה דווקא התחיל מאמנים כמוכם, שאולי חלקם אמרו להם לא, אולי חלקם רצו להתחיל בזכות עצמם, אנחנו בעצם לא ממש יודעים בדיוק מאיפה כל אחד מגיע בהתחלה, בשלב הראשון שלו, אבל הגיוסים הראשונים התחילו דווקא מאנשים שהם לא מכירים. ואני חושב שהגיוס הראשון, מי שלא מכירים, זה דווקא היהו ירון, שלא היה מוכר בכלל. מוכר לתעשייה. אבל לפני 3 שנים הוא גם, גם בתעשייה הוא לא היה יהו ירון. למטיבי לכת. למטיבי לכת. אז הקהל, בוא נקרא לו הקהל הגדול, לא הכיר אותו ממש, והוא התחיל את העולם הזה, והיום הוא מלווה אחרים שעושים הדסטארט ושולח אותם לשם, כי בסוף הקהל שמרים אתכם כאומנים, יבוא אחר כך גם להופעות שלכם, וזה ה-early adapters שלכם. הם אלה שהיו בהופעות של ה10 הראשונים שראו אתכם, והם אלה שיביאו את ה10 החברים הבאים שלכם, שלהם. אז אני חושב שלהתחיל בגיוס בהדסטארט, זה לא לשים הודעה ביד 2 ושיתקשרו אליכם לקנות את האוטו, ממש לא. שוב פעם חוזר לאותו מקום, לשים ולהתחיל גיוס בהדסטארט, זה בשביל לשים את עצמכם במקום שאנשים יכולים לקנות את האלבום שלכם לפני שיצרתם אותו, ואת ההופעה שלכם בכל מקום, לא רק בזאפה, או לפני שבכלל היא קיימת, בשביל שתגיעו למקום הזה, ושהקהל יאמין בכם. אתם חייבים להופיע ולספר לו על זה, ורשתות חברתיות, יוטיוב וכדומה, ולהפיץ את הבשורה. ואם אנשים יאהבו את החומר שלכם, שזה הכי קשה, בוא, אל תחשבו שדרך האינטרנט קל לשכנע אנשים. בסוף הוא צריך לשכנע אותם בטקסט ובווידאו, זה לא בהופעה שהוא קצת, יש קצת הומור ויש קצת שיחה. בסוף זה טקסט ווידאו, ואם החומר שלכם טוב, אנשים ישמעו אתכם, ואנשים ישימו לכם כסף. האומן הממוצע מכיר 20% או פחות מ-20% ממי ששם עליו כסף. וזה יכול להגיע גם ל-2,000 איש בפרויקט אחד, אז זה לא קל בכלל. אוקיי, יש לנו עוד ממש שאלה וחצי עד לי שאנחנו עוברים לשאלות הקהל.
אז עוד שנייה אנחנו נגיע לשאלות הקהל. לי יש שתי שאלות, אחת לסיום, אני אשמח שכל אחד יענה בקצרה לפני שאנחנו עוברים לשאלות הקהל. שאלה ראשונה זה מה קורה עם אומנים לא מוכרים, מבוגרים. כלומר, אנחנו יודעים מהעולם הזה, הוא עולם של צעירים. מה זה מבוגר תגדיר? אז אני אומר, בימים האחרונים... לצורך העניין אני כבר מתתי בהגדרות. כן, ברור. אבל אני מדבר על אנשים לצורך העניין, בני 40 פלוס, ניגשו אליי ביומיים האחרונים, ואנחנו פה בוועידת המוזיקה, ניגשו אליי כל מיני אנשים שלא עשו את זה עד גיל 40. ניסו, לא הצליחו. האם אתם אומרים להם, לכו תמצאו לכם עבודה אחרת, או תמשיכו לנסות? זאת השאלה הראשונה. והשאלה השנייה, בהמשך לפאנל הקודם. הייתי בכוכב נולד, הייתי בדה וויס, הייתי ב... איך קוראים לתוכנית השלישית? אקס פקטור. קהל מכיר אותי, הגעתי מקום שלישי, האם זה עוזר לי, או האם זה עושה בדיוק הפוך? נתחיל? הפוך הפעם. הפוך, אני כבר מוכן. אז יאללה, תתחיל. סתם, לא. אז אני אתחיל. אחד, אני חושב שדווקא אצלנו בעצם לקהל המבוגר יותר, קשה יותר, כי יש את חסם הטכנולוגיה, פלטפורמה היא פלטפורמה אוטומטית לחלוטין, האומן מזין את כל התכנים לבד, ולכן אני חושב שבעולם הזה לצערי היא יותר קשה להם אצלנו, אבל אני חושב שבמובן הזה של היה בכוכב נולד או בטלוויזיה אחרת, רוב רובם מגיעים בסוף להדסטארט בצורה כזו או אחרת לגייס את האלבום שלהם, בין אם לפני ואז מלהקים אותו לתוכנית, או בין אם אחרי ואז הוא משתמש באותו leverage, ואני חושב שדווקא אצלנו זה כן עוזר לו. כי בסוף עם אייל, שהיה אביב גפן היה המנטור שלו, והקהל האישי שלו פחות אינטרנטי, והקהל שראה אותו ב-The Voice הוא יותר אינטרנטי, הם ישימו עליו את הכסף והוא מגייס עכשיו את האלבום שלו, ודי בהצלחה. אני חושב שדווקא בעולם הזה זה עוזר. תודה, רותי. לגבי העניין של גיל 40, ואני עברתי את 40, אז מותר לי להגיד את זה, יש לי בשורה אכזרית, מכיוון שקודם אמרתי שלוקח בערך להגדיר אומן כאומן כעשור, ובין שניים לשלושה אלבומים, עד שבאמת זה מתיישב או מתבשל, אם אתה בן 40 פלוס ואתה עושה את החשבון הפשוט, אתה בבעיה. גם הצינורות היום, שזה התקשורת, לא נכנסת כרגע ברמה השיפוטית, אבל אם זה הרדיו, ואם זה העיתונות, וגם האינטרנט, גם בגלל הסיבות הטכנולוגיות שנמנו כאן, זה סיפור קשה, להתחיל מאפס בגיל 40, כי גם נשאלת השאלה איפה היית עד היום. אני מתחברת למה שנועה אמר, התשוקה, הלא יכול שלא, כי אני בעיניי אומן שמתלבט, האם הוא עושה את זה, בגיל 25 הולך לעשות תואר ראשון משפטים, שם כבר קבור הכלב, ויש פה בעיה. כל הדברים האלה די... אני לא רוצה להגיד אבוד, כי יש מה שאשר אמר מזל, אבל אני לא רואה את זה קורה, ואם מישהו בא אליי, אני לא רואה איך אני לוקחת לו כסף סתם, אלא אם כן, אני אומרת לו את כל האמת האכזרית, הוא אומר, תקשיבי, זה החלום חיים שלי, עבדתי כל החיים, יש לי ים כסף, אז אחלה, אם הם מכונים לכל הדבר הזה בתור הפתקה, בסוף זה נגמר בתחביב. כוכב נולד, כן או לא? פה התשובה מתחלק לשתיים, שתיים זה בדיוק כמו שאמרתי קודם, לגבי התוכן. אם התוכן שלך בכוכב נולד היה X, ואתה הצגת יצירה מקורית, יש דוגמאות גייל וכל, גם לא אומנים שלי, אז זה רק מקפצה, כי נחשפו למרינה מקסימיליאן בלומין, אפשר להגיד משהו יותר מזה, אתה מזהה שם משהו, אחר כך זה עובר התגבשות וזה. מצד שני, אם בכוכב נולד היית או היית פרצוף יפה, וביצעת נחמד קאברים, ועל איזשהו רקע של ריאליטי ו-SMS'ים ו-whatever, הגעת למקום מתקדם, לי לפחות, ולדעתי גם לתקשורת מניסיוני, זה אפילו מוריד. תודה. לגבי, אני ממשיך רגע את מה שאומרת לגבי כוכב נולד וכל הדבר הזה. קודם כל זה הכישרון. בוא נתחיל מזה. הרבה ניגשים לשם והם לא מוכשרים, והם יכולים להיות שם, ואולי זה יכול להספיק לחצי יום. לגבי אלה שמוכשרים, האם הטלוויזיה מעבירה אותם מספיק טוב החוצה? אני לא יודע. לפעמים הבמה מעבירה יותר טוב, לפעמים זה הפוך. יש אנשים שהם פרפורמרים מדהימים על הבמה שאתה רואה אותם, ואתה יכול לראות אותם בטלוויזיה וזה יהיה קשקוש, ואתה, זה, והם בכלל הם מוכשרים לעלה. לכן, זה בעיניי מזל גם, באיזשהו מובן. לגבי תוכניות אחרות שרציתי לדבר לפני זה, זה לא רק כוכב נולד. היום אנשים עושים דרך הישרדות, דרך עידן חביב כזה, ומנסים כל מיני דברים אחרים שיזרזו אותם להכיר אותם. זאת אומרת,
אני חושב שאם היו שואלים אותי, אני לא אומר על הכל לא, אבל בגדול, הזרזים האלה יכולים לתת לך, אם אמרת שבגיל 40 יש לך עוד סיכוי להצליח, הזרזים האלה ישימו אותך בצד ואתה לא תצליח בכלל. אבל יש מקומות שאולי התפקיד או שיר כמו של מרסדס בן, שהביא אותם לתוך המקום הזה של היכרות, כן שעובדים. הדבר הנכון הזה, לכן הכל פה זה, אנחנו, בכלל, אנחנו לא באומנות שיש פה נוסחאות. אין נוסחאות למקצוע שלנו וזה מה שיפה בו. אין נוסחאות. כל אחד וממציא את עצמו מחדש. וזה היופי, זה מה שאני אומר לכם הכי הרבה, לכל הצעירים פה. תמציאו את עצמכם, תביאו אותה. את קודם כל צריכים להיות מוכשרים. זה ברור. אתם צריכים לכתוב חומר, אתם צריכים לרגש, אתם צריכים הכל. אבל אחר כך צריך להביא פה יצירתיות. זה שם המפתח. גם אנחנו, עם כל הוותק שיש פה על הבמה, באים אליי אומנים צעירים, מדהימים, עם רעיונות שאני לפעמים אומר, וואו, ותאמינו לי גם אני של רעיונות. באמת שכן. אבל וואלה, זה שם המשחק בעיניי, בסופו של דבר, אורן, לשיפוטך של פוליקר. א', אין נוסחאות, זה בדיוק ככה, לגבי כוכב נולד, ברגע, אם תקופה קצרה אחרי שזה קרה, מתחיל לקרות משהו, זה יכול לעזור, כמו הדוגמה של מרינה, אם עובר פרק זמן ולא קורה כלום, אז חוזרים לנקודת ההתחלה, ואם הכישרון, כמו שיהודי אמר, קיים, אז לפעמים אפילו עדיף שלא יזהו אותך מהחוויה ההיא שלא עבדה. לגבי גיל 40 מורכב, רותי צודקת, אם יש לך את האפשרות הכלכלית, תעשה את זה, במקרה הטוב יהיה מזל, במקרה הרע ניסית הנאה, תחביב. לשאלה שלך אם למצוא עבודה אחרת, מי שאין לו אפשרות כלכלית למצוא עבודה אחרת, בשביל שהדבר הזה לא יהיה מעמסה כלכלית, כי אני מכיר מקרים של אנשים שאיבדו חסכונות, עזבו עבודות וזה נגמר רע. להמשיך לעבוד ולנסות זה יכול לקרות. בלקן ביטבוקס שאני מנהל אותם, זה קרה אחרי גלגולים ומעברים וניו יורק, והגיעו לארץ אחרי שזה כבר קרה שם ופה הופיעו מול מקומות ריקים. הנה, בגיל מאוחר יחסית, יחסית זה קרה. אבל הם התחילו 10 שנים לפני. אבל הגיעו לפה ולא קרה כלום. אבל תמיר מוסקט ותומר. נכון, דג נחש, לא לקח להם. אבל האמביציה והכישרון. מישהו אחר היה צעיר. הם ידעו שהם אומנים התחילו לעבוד. הם התחילו בגיל צעיר. אבל בגיל 20 התחילו לעבוד. לפני. המותג הזה לא עבד. בבקשה. בשנים הראשונות. בבקשה, תמיר מוסקט באיזה גיל? בבקשה. ברור, תמיר כתמיר מוסקט כמתופף היה גאון מגיל 15, אבל כשהם הגיעו לארץ, כשהם בטוחים עם ההצלחה מניו יורק, אני ראיתי אותם מופיעים, אני ראיתי בלי להזכיר שמות, שהם מופע פותח של אומן בכיר אחר, הם מופע פותח שלו, ואיך שנגמרת ההופעה שלו, כולם הולכים הביתה, והם היו כבר בלקן ביטבוקס. בלי הצלחה אמיתית באף מקום. נכון. והם כבר לא היו ילדים. נועם? היה לי 40 עכשיו אם אתה רוצה. צריך להיות חתיכת סינדרלה בשביל להצליח בגיל 40. זה באמת להביא שפיץ שפיץ. זה מבחינה הזאת, מבחינת הכוכב נולד ושוט. שלומי שבת, אני מלצרתי בארצות הברית בגיל 24 והוא הופיע. אז ההצלחה, לא דיברנו מתי ההצלחה מגיעה, מתי זה מתחילים. זה גם עולם אחר פעם מהיום ואין מה להשוות את מה שהיה פעם. לפני 25 שנה הוא עוד רץ על במה. פריצת דרך בזבר המזרחי. בוא נחיה. אמיליו, תקע אותי אחרון, תנו לדבר. כוכב נולד, זה תשמע, כל הריאליטי סביב המוזיקה זה מתחלק לשניים. יש את החלק הראשון, את השנים הראשונות, שבאמת זה היה ריגוש אדיר סביב הריאליטי. וכל מי שהיה בטלוויזיה היה כוכב. ובשנים הראשונות באמת היה את האישו הזה של בן אדם שראית אותו וחיית אותו וחיית את העניינים המשפחתיים שלו ואת כל הדברים האלה. זה היה כל כך טרי ורגיש כלפי האנשים שזה באמת נתן להם איזשהו פוש ואיזשהו דחיפה. ורואים שבאמת בשנים הראשונות האומנים יחסית נשארו משי גבסו ושירי מימון ונינט וסקאט וגם הראל מויאל היה לו תקופה שהוא... גם שלו, אבל אתה יודע, הראל מויאל. ברור, אני מדבר מבחינת
היכולת להתרומם. אני חושב שבשנים האחרונות זה כבר נהיה דבר לעוס, וזה נהיה תקשורת המונים, וכל כך הרבה תוכניות, זה באמת, זה חשיפה מסוימת, אי אפשר להגיד שזה לא חשיפה. אם פעם, להקות הצבאיות היו החשיפה של האומנים הצעירים, אז היום באמת תוכניות ריאליטי זה חשיפה. אבל זה רק שפיץ ראשון, ומשם צריך באמת להרים את הכל לבד. מי יותר לספר סיפור? סיפור קצר. לפני השאלות של הקהל, רגע, לפני השאלות של הקהל. נגיד פה מישהו שואל אתכם, אני רוצה רגע עצבן, כי אני חושב שהתבלבלנו. מי, נגיד אני רוצה עכשיו ללכת לכוכב נולד, לא אני, הוא. מי בעד או נגד? לא, זה לא עובד. ללכת לכוכב נולד או לא? כל מקרה לגופו, אמילו, זה לא רציני, מה זה? כל מקרה לגופו. ממש כל מקרה לגופו. אם מרינה אחת כזאת הייתה באה אליי, כנראה הייתי אומרת לה, את הדבר הזה צריכים לראות בכל העולם. אבל אם נינת, הייתי מדברת איתה, היום אני עובדת איתה בשנתיים האחרונות. אם הייתי מדברת איתה עם הבחורה הזאת לפני, ילדה בקריית גת ששומעת היהודים, ושומעת אביב גפן, וכולה אוריינטד רוק אנד רול, ויודעת שאחרי זה היא תלך לשם, ושיר הזכייה שהיא אליה הולכת לפני הטבע, וכל מה שקרה אחר כך, ועד היום לא מפרגנים לה שהיא, בעצם היא לא עשתה שינוי, או איבדה את עצמה, כמו שאומר לי נהג מונית לפני שבוע. היא בעצם נשארה אותה אחת. אבל התוכנית טלוויזיה, זה משחק טלוויזיה, לקחו את זה למקום, והיום היא צריכה להמשיך להתנצל על זה שהיא בעצם הייתה תמיד שם עם קסטה של היהודים. אבל תן לי לספר סיפור על מזל וכשאתה מסכם לדעת כל הפאנל. אמיר חדד, אני עוד כמה מכירים את השם, אמיר חדד כרגע מייצג את, את צרפת לתחרות האירוויזיון הקרובה. אני קיבלתי משימה לנסות להביא לו מישראל 12 נקודות, כי המדינה לא יכולה להצביע לעצמה. מדובר על בחור שהלך לכוכב נולד, היה לו חלום, הלך לכוכב נולד, בכוכב נולד פלופ זה יהיה מחמאה למה שקרה שם. לטלוויזיה זה הרגע נדיר, זה היה פשוט פיאסקו שאין לתאר. האיש לאט לאט התחיל להפנים, גם משפחה, אבא רופא, יש כל הלחצים, הילד צריך להיות רופא, חופרים, תמיד רצה לשיר, אבל משהו שם כמובן נסדק, הלך ללמוד רפואת שיניים, כי זה היה להיות רופא אבל הקריירה הכי קצרה, כי בתוכו התחילו הקולות, שמה כולם צודקים, בטח אבא שאומר בוא נתקדם, הלכת לשחק, עכשיו תחזור. הוא למד רפואת שיניים, אבל כשאני מדברת על פשן ועל חלום, לזה אני מכוונת, 7 שנים רפואת שיניים, מקבל בתוך איזשהו סיבוב הצעה להופיע, כי הוא חי את חייו חצי-חצי, ב-The Voice צרפת, לכאורה מישהו שהתרסק, מישהו שאין לו את האופי, כמו שאמר נועם, די חבר'ה, הספיק לי. הוא הלך ל-The Voice, דווקא גם בשביל להוכיח שזה לא ההוא שהתרסק שם. זכה מקום שלישי, הופיע עם קיילי מינו, יצא לסיבוב פעות, הקליט אלבום בחורה, אמר לא רוצה ללכת לחברות תקליטים, הספיק לו, הוא רוצה את האמירה שלו. הקליט אלבום בלי חברות תקליטים, הלך לשלוש חברות תקליטים, וורנר, יוניברסל וסוני, שלושתם רצו, אתם יכולים לבדוק אותי, בחר בוורנר, הקליט אלבום בחורה, הוציא סינגל לרדיו בצרפת. אירוע חברתי, פה נכנס המזל שדובר, מסתבר, יושבים היי, מה עניינים, חבר של חבר, מי אתה? אני ראש המשלחת של צרפת לאירוויזיון, מי אתה? אני זמר, יש לי שיר, וואלה, שימי אותו, בוא נשמע. הסתכל עליו הבחור אדוארדו, בחור צעיר, אומר לו, אתה הולך למות עכשיו, תגיד, מה דעתך לייצג את צרפת באירוויזיון? צרפת מוכה כבר המון שנים בקטע הזה של האירוויזיון, הוא אמר לו, טוב, א' אתה משוגע, ב' שמע, אני הוצאתי שיר, אני אעזוב, אני כבר בקטע שלי. הוא אמר לו, השיר הזה? אני לוקח גם אותו לאירוויזיון. כל השאר זה, זאת אומרת שגם מזל, אבל גם להיות שם, כי אם הוא ימשיך להיות רופא שיניים, הקרמה לא הייתה מגיעה. טוב, סיפור קצר, באמת סיפור קצר זה היה. יחסית אליי? בקטנה. שאלות. היא הייתה ראשונה. כן. אני חושב שאני מדברת על אומנים מוכרים ש... אז קודם כל אני חושב שהשאלה היא צריכה להיות מופנית אליו, אבל אני אנסה לנחש, בסדר? או שאת רוצה? סתם. אני חושב שאני אנסה רגע להסביר. אחד... אני אעזור אחר כך. אחד, אני חושב שחלק מהאומנים הוותיקים רוצים להתחיל את דרכם העצמאית בלי חברות הקליטים, ולכן חלק מהאנשים היו, היה קורא מלמזור וכדומה,
ובנושא של אסף אמדורסקי, אנחנו יודעים שהוא עשה, והוא גם כתב על זה, שהוא עשה כבר אלבומים עצמאיים, ואני חושב שהצרט זה פלטפורמה מעולה בשבילו להיחשף לקהל גם צעיר וגם חדש וגם אינטרנטי וטכנולוגי, ובסוף הצרט זה לא רק כסף, להפך, אנחנו חושבים שהצרט זה אולי שליש מזה זה כסף, יש איזו תמיכה ענקית של הקהל הבעת אמון של הקהל באומן, והקהל ששם בסוף כסף לשבת ולעשות לייק באינטרנט, אני מניח שכולכם הבנתם, ואני מקווה שהבנתם שזה בולשיט, אבל לשבת מול מסך, להוציא את הארנק, לשים כסף על משהו שעוד לא קיים, והאלבום שעוד לא קיבלת אותו באותה שנייה שלחצת על האנטר, זה סטייטמנט הרבה יותר גדול, ואני חושב שאנשים מאוד מרוצים מזה. בסוף הקהל הזה הולך להופעות ולהכול, אני חושב שזה מה שנותן לו. רק להשלים, אצל אמדורסקי זה לגמרי אידיאולוגיה. מדובר באחד האנשים, האומנים הראשונים, שעזבו חברות תקליטים, היום זה ברור, שכולם עושים עצמאי, שכולם הלכו רק לחברות תקליטים, ואף אחד לא חלם לצים מעצמו. אמדורסקי הלך וקנה, כאילו, בנה מותג עצמו, א' מוזיקה, שכל המאסטרים שייכים אליו, הוא היה חריג ורז. אז מדובר באידיאולוגיה, הוא אומר, עכשיו את הפלטפורמה הזאת, שלא הייתה לי אז, אז מעולה, אני יכול לעזר בה. אידיאולוגיה או לא אידיאולוגיה, היום חברות תקליטים לא רוצים את האומנים, גם בואו... ספציפית, אנחנו מדברים על אמדורסקי כרגע ספציפית. שאלה הבאה, כן. אני גם מילה ליוסי אחד, תיקון קטן על חנן בן ארי, כי חנן בן ארי עשה את סטארט אחרי שהסינגל הראשון התפוצץ בגלגלץ, בוודאות כי אני יודע, כי עבדתי איתו, אבל הדבר השני, ואת זה אתה לא אמרת, וכן צריך להגיד אומנים, בעיקר צעירים, אדסטארט זו ממש עבודה. בן אדם שעושה אדסטארט צריך לעבוד כל הכבוד. חודש, חודש וחצי. אף אחד לא מקליק, אף אחד לא מחפש אותו. אני עכשיו עשיתי לומד שאני מנהל אותו. פשוט צריך לעבוד בזה. אני לא יודע איך להגיד לכם, פשוט לעזוב את הכל חודש לעבוד באדסטארט, רק אז אולי מגייסים וגם לא בטוח. אני מסכים. ואני ממשיל את זה לחנות. אם אומן לא ישיג בימים הראשונים את ה-20%, החנות תהיה ריקה, אנשים יעברו, לא ייכנסו לחנות שלו. וכדי שאנשים ייכנסו וישימו כסף, צריך למלא את החנות הזאת. ואדסטארט אומרים, קודם כל מילה טובה לאדסטארט, מלווים from day one עד הרגע האחרון, יש ליווי צמוד. אבל אומן צריך להבין שהוא עובד בזה וצריך למלא את החנות כדי שיבואו... חלק מהדבר הראשון שאנשים מקבלים בהצארט זה את האמירה הזאת. כמו שאמרתי מקודם, זה לא יד שתיים ששמת אוטו שלך ומתקשרים אליך. אתה עובד ואתה מחפש, ואנחנו אומרים את זה, ואני אומר את זה בהרצאות אחרות על הצארט נקודתית, שאם אתה לא יודע מאיזה קהלים מגיע כל שקל, כל אחוז בפרויקט שלך, אין לך מה לעלות. תתחיל לעבוד קודם כל על האסטרטגיה ואחרי זה תבוא להצארט. ואני מסכים. זה לא אמרת, אבל זה עושה. שאלה הבאה. כי אתה יודע, יש מגבלת זמן מסוים שזה. כן. אני רוצה לשאול אותך, האם המוזיקאי יכול לעשות את הדברים האלה בעצמו, או א', אין קריטריונים. אנחנו לא מנהלים מוזיקאים. אנחנו לא מנהלים מוזיקאים, אנחנו מנהלים אישיים. אין קריטריונים. הקריטריון שלי זה אינטואיציה בחיים. זה הקריטריון שמניע אותי מ-day one. אני יכול להגיד לכם את זה. לפעמים זה מישהו בא אליי, אני שומע, אני קודם כל תמיד אלך לראות אותו בהופעה, כי זה לא מספיק שזה גם שיש מלא אומנים שהשירים שלהם מושמעים ברדיו ואנחנו נהנים מהם, ובהופעות הם, כמו שנועם אמר, אין להם את זה. עדיין יכולים לרכוש את זה, יכולים לעבוד על זה, ויש כאלה שאתה בא ואתה משתהה, זאת אומרת, זה עושה לך את זה, ואז אתה אומר, אוקיי, יש פה משהו. עם המשהו הזה אנחנו מתקדמים קדימה, ואז כבר רואים לאן זה מתפתח. כמובן שאם יש סינגל ברדיו והוא עובד, אז זה דבר שעוזר לנו לקבל החלטות. אבל זה לפחות מהבחינה שלי, ככה אני עובד. אורן, יש לך אותו דבר. תאי מודי. שאלה אחרונה, מישהו ממש ממש, רק מי שממש ממש בוער לו. בבקשה, הנה בוער לו. כן, בהחלט. אם את מעניינת, התשובה היא כן. הוא הרגע אמר שהוא קודם כל ילך לראות אותך מופיעה, אם זה מעניין אותו. אבל אתם הולכים כל מיני מקומות, אתם כאילו הולכים או שזה
סתם, מה זאת אומרת סתם? אה, לחפש כאילו? לא, לא, אנחנו לא חברת תקליטים. איתור כישרונות לא. אנחנו לא חברת תקליטים, אנחנו מנהלים אומנים ומשווקים אותם בגדול, כן? פעם היה, עדיין קיים בחברות תקליטים NAR שכאילו מזהים כישרונות, זה הולך ופוחת כל העניין הזה, העולם הוא הרבה יותר מסחרי מפעם, חברות התקליטים רוצות רק לעשות כסף, אנחנו עוד פה, מי שנמצא על הבמה, בסדר, כולנו רוצים להתפרנס וזה בסדר, אבל זה הפך להיות חד, הפלסטיקים והאלבומים כבר אין להם היום ערך, חוץ מערך סנטימנטלי, או היסטורי, או כמו שהווניל חוזר, או שזה מתנה יפה. אני לא ניכנס לזה, אבל זה לא מדויק. אתה יודע, זה שלא מוכרים, זה לא אומר שלא צריך לעשות יותר אלבומים, כי דווקא במקום שלי... לא אמרתי לעשות אלבום, אמרתי במובן הפיזי שלו, של הפלסטיק שלו. מכירת דיסקים, לא מכירת מוזיקה. אני מדבר על פיזי, רק אוקיי. אני מדבר על הפיזי. הפיזי יצר איזשהו... זה כמו עיתון. למה אנחנו צריכים את האדסטארט למעשה? כי העיתונים, פעם היינו מפרסמים את ההופעות בעיתונים. הידיעות אחרונות, עיתון של המדינה, והיינו שמים מודעה, ואני ואורן היו יכולים ללכת לישון, כי הקיסריה הייתה מלאה. אבל היום אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה, בהמון המון פלטפורמות וערוצים על מנת שלמלות מופע כזה או אחר, ולכן הפלטפורמה של האדסטאר היא בדיוק הפלטפורמה שמחליפה בעצם את החברות הקליטים. רק הדברים האלה ילכו ויגדלו בעיניי, ברור שצריך לעבוד בזה. גם אצלי, אני עשיתי עכשיו אדסטאר עם דניאל סלומון ו... בכלל, השיווק נהיה אישי יותר. אישי הרבה יותר, ולכן אני אומר, חבר'ה, פייסבוק ו... תצאו מפה עם דבר אחד, לכו תהיו יצירתיים, קודם כל אני מקווה שאתם מוכשרים, אבל לכו תהיו יצירתיים, תביאו אותה. מי שיביא אותה, הוא יגיע לשם, אין פה את... ותעבדו קשה, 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 כי כל מה שאודי אמר בסוף, אם האומן לא קם בבוקר, כשאני, אומן פעמיים שלוש, אומר לי, קם בבוקר, אומר, אז מה קורה? אז מה עושים? מה נהיה? אני מודה, מתוודה, אישי, וידוי, בפעם הרביעית שזה קורה, מאבדת חשק, למה אני באה הביתה, יש לי את הצרות שלי, את הבלגנים שלי, אני גם בן אדם. אם הוא קם בבוקר ושואל אותי, מכל מתקשר להגיד לי, תקשיבי, היה לי רעיון מטורף, אולי, ואז אנחנו בני אדם, כולם, אנחנו נדלקים ישר, כאילו, אוקיי, אוקיי, בוא. זה הסיפור כולו, כאיך לעבוד איתנו. אני אסיים במשהו שקשור לאמיליו. לא. אמיליו מעבר לזה שהוא מנחה פאנלים, שבחור מאוד מוכשר. זמר גם. איש גלי צהל בכיר לשעבר. אתם עכשיו מרימים לי כאילו. לא, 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 אנחנו מנחיתים לך, שנייה, סתם. התפקיד של אמיליו בזאפה זה באמת, צריך תוכן. וצריך להתחדש בתוכן, גם בלוקיישנים צריך עוד הופעות, ועוד תכנים ודברים מעניינים, כי אם כל פעם נתקבע על אותם אומנים, ואותה סיסטמה בסוף... דברים מתפיידים, ומיליו הוא בן אדם שהולך למועדונים ורואה אומנים חדשים ומחפש את הדברים הבאים ולהביא אותם לזאפה ולבנות אותם. התשובה לפנות לאמיליו. טלפון 052. לא אלינו, אמיליו. 0545. אבל אמיליו, היה שם הנקודה בסיכום שלחת לנו להתכונן, שנראה לי שדווקא, אפרופו גם הדסטארט, נורא קריטי, זה העניין של הנראות. לא נגיע לזה? אם יש לך... הנה, כבר מרקו פה מסמן לנו. אבל אתם רוצים? רוצים לשמוע את רותי? בבקשה. אוקיי, יש את... דיברנו מוזיקה וכישרון ויצירה ועבודה קשה, יופי. כל זה כבר יש. סבבה, נגיד יש לנו כבר את כל זה. עכשיו מגיע הרגע שאני תמיד חווה תסכול עם אומנים. הם עובדים בעיקר אלבום בחורה, זה בערך אלבום של החיים. זאת אומרת, זה מיכול מגיל 16, 17, 10 שנים, אתה כותב באמת את נפשך, והכל קורה, ואספת וניגנת, ואתה באולפן חצי שנה, והמוזיקאים שבינינו ידעו על מה אני מדברת, יכולים לעבוד 4 חודשים. הסאונד של סנר, לא למצוא את הסאונד של הסנר, ואז מישהו פתאום אומר, אח שלי, תשים רגע את מה שהיה כאילו לפני 4 חודשים, ואז מישהו שם אומר לו, מה זה זה? אז זה סבבה, הם יכולים להתעכב על דברים שאף אחד לא ישים לב ביקום כולו, ותשמע רב סבלות, אבל, ואז כשמגיע תורי, טוב, תמונות פרומו, קליפ, לוגו, ויז'ואל, עיצוב, תעברו, תינו, הנה תמונה הזה, טוב, מה את עושה עניין? מה את נתקעת עכשיו? בואי, חבר שלי צילם את זה, בואי, זה יפה, זה אחלה, עשיתי במחשב. אני אומרת להם, תסבירו לי דבר אחד, כל החיים אתם מבלים על הדבר הזה של להוציא, כי אחרת תשימו בבית, תשמיעו לחברים, והכל נהדר, לא צריך עיצוב. שמגיע רגע דרמטי של לצאת לעולם, שמה אתם אומרים, עזבי, תקתקי איזה תמונה. אני חושבת שהמסר ברור. תודה. גם אצלנו, אגב, זה אותו דבר. תודה רבה, רבה לכולכם, ובהצלחה.